But then the other question we have is acceptable? Question, love it. Concept. The thing I have is the concept. איפה המסך עם האדום שם? המסך שמעתי לך סמן, כן. זה מה שיש לה בקרה? זה לא יפה, זה לא יפה. הם עשו, אבל זאת רימת פרטור, שספציפי ליוטרונקס, אז אתה שם כאילו... כל התקשורת ביניהם. הם עשו מעל ועבר מה שכאילו משהו פשוט, לעבר סתם. אנחנו מציגים. סליחה? סלח? ברגע שאני נופל את הסטארט שוב, לא קורה שום דבר, עד לרגע שאנחנו מכניסים מסך לתושבת. ברגע שאנחנו מכניסים מסך לתושבת, הוא מזהה אותו, נתחיל לעבוד. מגיע... אמרון, הרובוט מגיע לנקודה גם זה, מחכה. קיבלנו פד, כמו שאתם רואים. הוא עושה את הבדיקה. כתוב פד, הרובוט פשוט עוקף אותו. תחליף את הסדר של ה... זה גם שזה יש אוספת. יש לנו... יפה, גם? נתן לסופר לנו פה את ה... כן, הוא סופר אותה. הוא שם אותם בתא של הפייל, פייל. איזה, איזה, איזה סקיר. אורי, יש לך פיקי. בסדר, בוא נוסיף עוד אחד. איפה את הסרטי הרבה שלו? עשינו מצב שכאשר רוצים להתחיל את התהליך, נגיד להתחיל את התהליך, יצא מסר או קורה משהו עוצר, זה לא ממשיך לעבוד. כן, זה משהו אותה חירום אחר. ברגע שנופל את הסטארט, לא, לא החירום, אבל ברגע שנמצא אותו, קודם כל חוזר לנקודת ההתחלה שלו. זאת אומרת, ברגע שנופל את הסטארט, חוזר לנקודת ההתחלה, ואז נחזור את התהליך. כנ"ל לגבי החירום, לא משנה כמה אני חושב שאני סטופ, סטארט, לא משנה מה, יש לי פה אמרג'נסי. ברגע שאני אבטא אותם כחירום, אחד הדבר הזה, רק אז אני יכול להתחיל את התהליך שלו. זה גם יכולים לראות כאן, כן, רואים את המסך. רואים? חסר שורה שלמה אפילו. כן. אז זה גם פייל. זה גם פייל. הרובוט בא, והחזור, שם פיילינג. לא, פייל, פייל. אנחנו מנסים להביא אחד תקין, ש... זה גם פייל. סופי, שילמת 11,000 שקל על מצלמה, אתה רואה דווקא לך את הפרויקט. מה אלה? היא באמת, מצלמה עולה 11,000 שקל כזאת, דווקא את הפרויקט. כמובן שאפשר לשאול דקות על יד הפלאפון. למה המצלמה? זה תקין, זה תקין. זה יש בתוכו כל השורות, אנחנו יכולים גם לקבל את התשובה. כן, קיבלנו תקין, גם פה. סליחה, תעצור רגע. תסתכלו על המצלמה עכשיו, על מה שאמרתי קודם על הזוויות. בגלל הזווית שלו, שימו לב שיש פיקסלים שם שהם שחורים יותר, התחתונים זה, והשמאליים הם בכלל בורקים. זאת אומרת, זה הזוויות של מה שהמצלמה רואה ואת הסטיות. במקרה הזה לא משמעותי, אני מצביע על התופעה. נכון, צייר, תמשיך. אגב, היה התייחסות כשאתם נעבור ל-ITC ולא למישור של ה-ITC? זה בא... הייתה התייחסות. אני מבין, זה אתגר. מה שהבנו לגבי המצלמה,
שזה מצלמה תוכל, כמו שראית, היא כן מסוגלת לקבל את ה... לא, לא, אני מבין שעשיתם, רק אני מראה לכם כמה החשיבות של זה. כי זה עושה אותו עוד פעם. הכל שיטה מרפאה, כשהחבר'ה, הבקרים האלה היו חסרים את הרכיבים של האינטרנט, אז השתדלנו להזמין את זה מרדת, והבינו את זה, וכמובן פתחו כל הבקר, שמו אותו לפי הסרטון, וכאילו הצטרפו בסרטון איך עושים את זה, זה עבד, וכמובן כל המערכת עבוד הסרטי, גם את המצלמה, גם את הבקרה, גם את הרובוט, הכל תקשורת מרחוק, כאילו, גם לשלוט מרחוק. זה העולם שלו. בשפות אחרות, אבל יוניטרוניקס דיאגרם עצום. וכשאני אופיע לך ביד, אתה מתבסס על אותו תכנות מקורי, רק פשוט משדר אותו, אתה רואה את המסך. זה הפיקה זה, יש לך משפעים של פייק. יש לנו, אבל אין צורך, אם אין נכונים או עובדים בלי מסך. זה עוד יהיה עוד פעם. כן, אבל הוא משדר החוצה לטלפון. צריך לבנות את התוכנה על הטלפון, זה לא שכפול שלו. כן, עשינו את זה, אז אנחנו עושים מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים פרוטוקול של TCP/IP או סיריה, ואנחנו שולחים ממנו, ויכולים לקבל גם לסרוק מה קיבלנו, ולפי הסטרינג אנחנו מפעילים פונקציה מסוימת בתוך הפרוטוקול. וזה עשיתם מהטלפון. ועשינו על סרבר באינטרנט שבנינו בנושא. אבל לא תמיד הבקרים האלה מגיעים או עם מסך. ספציפי, הבקר הזה all in one, כאילו מסך עם זה, אבל יש בקרים שהם חסרים HMI, בדיוק מה שאתה אומר. כאילו, יכלנו לשלוט על זה מרחוק עוד לפני שהגיע לנו לחלק של ה... בדיוק, לפני שהזמנו את זה, הם כבר פתרו את הבעיה הזאת, שתו עליו. באמת קרוב על המציאות שיש בתעשייה. גם אתגר, גם כל מיני רעשים כמו ניאון, גם יכול להשפיע. אחלה. מולטי דיסציפלינה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה.